כתב התחבורה של חדשות 10, אתה מספר לנו על האפליקציה החדשה שממש טרפה מחדש את ההגדרות של תחום הסיקור שלך. נכון, אם אנחנו חושבים על מוניות ספיישל, זה בעצם הסממן המובהק ביותר לשימוש פרטי ואישי, מה שהופך אותם לבזבזניות מאוד, מאוד יקרות להחריד. אפילו לעתים אפליקציה חדשה באה לייעל את כל העניין הזה של נסיעה במוניות, ואיך רומי, כרגיל בימינו אנו, על ידי שיתוף. איך זה אמור לעבוד? שני אנשים שנמצאים ביחסית אותה סביבה מבקשים להגיע לאותו היעד, האפליקציה הזאת מקשרת ביניהם, וכך מונית אחת נשלחת אל שני האנשים הללו, שניהם נוסעים במונית אחת במקום בשתיים אם היה ללא האפליקציה, וכך הם מוזילים את עלות הנסיעה, בעצם מתחלקים בעלות הנסיעה. ואם אנחנו נמצא נוסע קרוב, כלומר, אני אזמין באפליקציה ואסע לבד? זה הגאוניות באפליקציה. האפליקציה הזאת עובדת בעצם על בסיס משתמשים רחב, כך שגם אם תזמיני באפליקציה ולא יימצא נוסע שייסע איתך בדרך, את עדיין תשלמי מחיר מופחת. אנחנו התקשינו להאמין לדיל שנשמע נהדר, ופשוט הצטרפנו לנוסעים שכבר משתמשים באפליקציה, ככה זה נראה. בוקר טוב. בוקר טוב. שמעתי על האפליקציה והמחיר נשמע לי אטרקטיבי, והשירות יחסית לאוטובוס או למשהו אחר זה עדיף.